בלי סוכר. כן, זה. טוב, ערב טוב לכולם. הנושא שלנו הוא דבר חריף. דבר חריף, למה קראתי את זה בשם הזה? יש ספר שלם, קוראים לו דבר חריף. ספר כזה עבה על ענייני דבר חריף. אז אתם מבינים שיש פה סוגיה חריפה שאפשר להעריך בה. רואה שזה סימן אחד קטן בשולחן ערוך. בכל זאת יש איזה הרבה דיונים בראשונים ובאחרונים. אנחנו כדרכנו ניגע בזה, לא קצת בחשיפת המקורות ובקיצור. אולי נקרא את דברי השולחן ערוך קודם, מתוך כך נבוא ונתפתח. אומר השולחן ערוך, מקום מספר 1, צנון או סילקה שחתכם בסכין של בשר בניום, או שאינו מקונח. אסור לאוכלם בחלב עד שיטול ממקום החתך כדי נטילת מקום, שהוא כעובי אצבע שיתאמנו ולא יהיה בו טעם בשר, שאז מותר בהדחה. מה זה שנייה אחת? רגע. כן, הוא חותך עכשיו צנון עם סכין בשרי בן יומו. הוא חותך בסכין שהוא בן יומו, אפילו שהוא מקונח. בן יומו אפילו מקונח, אסור לאכול את הבצל הזה. אסור לאכול אותו עד שיחתוך מהבצל שיעור נטילת מקום. זה שיעור של אצבע, 2 סנטימטר. צריך לחתוך ממקום החתך בשני הצדדים, על מנת שיהיה אפשר לאכול את הבצל. ואיזה סכין לחתוך אותה? איזה סכין? זה מעבר ל2 סנטימטר, מה שהוא רוצה. חלבי, כי הוא מעבר לתחום האיסור. טוב, אז כל זה מה מדובר? סכין בן יומו. ויש אומרים, דעו הדין לאינו בן יומו והוא מקונח. גם באינו בן יומו, הדין כן, יש אומרים. ואם לא נתן מהם כדי נטילת מקום, וגם לא טעמם ובשלם בחלב, צריך 60 כנגד מה שנגע מהסכין בהם. זאת אומרת, הוא כבר אחר מעשה, זרקו את זה לתוך הסיר, ואז גילו שחתכו את הבצל עם סכין חלבית. עכשיו יש לנו סיר בשר על האש עם הבצל הזה, אז מה הדין? צריך שיהיה ביטול ב-60. למה צריך שיהיה ביטול ב-60? לשיעור נטילה. אותם 2 סנטימטר, הכמות הזאת, לראות בתוך כללות הסיר, לראות שהיא בטלה. מה זה מה שנגע? שנייה. אז כן, מקום החתך בעובי אצבע, סליחה, אצבע, לא 2 אצבע, אצבע כמו 2, כן. והוא עדי, רגע, לחותכם בשקית של בית כוכבים. ואומר הרמ"א, ואם חתכם דק, צריך לשאר 60 נגד כל הצנון, כי כל הצנון נגע בסכין, אז צריך לשאר ב-60, סליחה, שיעור לעילוי נשמת שלום בן עובדיה. תהיה נשמתו צורה וצורה חיים. אז אם כן, אם הוא חתך דק, אז צריך בשיעור כל הבצל, כמובן לא יותר מעובי הסכין, כי לא יכול להיות איסור יותר מעובי הסכין, בשר יותר מעובי הסכין. ויש אומרים שאם חתך צנון בסכין של איסור, כולו אסור. זאת לא רק שיעור נטילה, אלא הטעם מתפשט בכל הבצל, וכולו אסור. וכן עכשיו בארוך כלל רשב"א, וכן אם חתכו בסכין של בשר אסור כולו בחלב, וכן נוהגים לכתחילה. אבל בדיעבד אין לאסור כדי נטילה, וכל זה אם חתך הצנון עצמו, וחתך הירק של הצנון אין לחוש. אם כן, למדנו מכאן, שאדם שחותך לפחות סכין בן יומו, ואולי סכין לא בן יומו, צנון, באותו רגע הצנון נאסר כדי נטילה לשולחן ערוך, מתבשר, אם זה סכין בשרי, ונאסר, אם זה איסור, כדי שיעור נטילה לפי השולחן ערוך, לרמה, לכתחילה, כדי שיעור כל הבצל כולו הוא נאסר. זה הדין שנאמר כאן. מה? אם הוא אסור זה נאסר, ואם הוא בשרי אז הוא נאסר לאכול אותו עם חלב. והדין הזה הוא דין מחודש מאוד מאוד. מה זה ארוך? מה זה ארוך? ארוך? זה איסור ויתר ארוך. אז אם הדין הזה הוא מחודש מאוד. ולמה הוא מחודש? כי יש פה כמה חידושים יסודיים ומהותיים. דבר ראשון, הסכין הזה
הוא חתך את הבצל, קר או חם? קר. לכאורה, קר הוא חתך, את הבצל. קר. וקר, אנחנו יודעים שקר לא מבליע ולא מפליט. ובכל זאת רואים כאן שגם חיתוך כזה, נכון שבסכין, סכין אנחנו מחמירים, כי הוא דרך להיות מלוכלך, ותוח שמנונית על פניו, ולכן אנחנו מחמירים להצריך לשטיפה או גרידה שאין מקום החתך. אבל זה לא מבליע או מפליט. וכן, אנחנו היום נוקטים שהסכינים שלנו הם לא כמו הסכינים שלהם, והם רואים שהם מבריקים, ולכן גם לא מצריכים את זה אפילו. והנה פה בסכין שחותך בצל, החידוש הראשון אנחנו רואים, אנחנו מתייחסים לחריף כחם. ככה אומרים, נכון? חם, זה חריף. מתייחסים לחריף כחם, ואומרים שהוא מבליע מהסכין אל הבצל. זה החידוש הראשון, שהוא מחודש לראות את החריף כמגע חם. כמה הוא הבליע? כמה מולקולות? אז אנחנו לא יודעים, אנחנו כדי נטילה. כדי נטילה לפי השולחן ערוך. לא, מה יצא מהסכין לתוך אנחנו לא יכולים לשער, אנחנו אוסרים את הכל בשיעור סנטימטר, 2 סנטימטר. אנחנו לא יודעים לשער, אנחנו לוקחים מרווח ביטחון. הוא ודאי יתבטל ב-60 ובטל לא ב-60 מיליון. כן, טוב, אז המציאות קצת קשה לנו, זה נכון, אבל אנחנו עדיין נלמד את דרכי הפוסקים לזה. בסדר? מה הקשר חריף? כמה חריף? כתוב פה, צנון. סילקה או צנון. טוב, אז את השאלה שלך טובה, נשמור אותה טיפה להמשך, אם נשכח, תגיד לי, זאת שאלה חשובה. אז הדבר הראשון, האם הדבר הזה הוא לא מוסכם? עצם החידוש הזה, שחריף הוא כמו בישול, הוא לא מוסכם. ונראה רגע את המקור, מקור מספר 2. אמר חזקיה, משום אביי, הלכתה, דגים שעלו בקערה, מותר לאוכלם בקותח. זה דיברנו פעם קודמת. דגים חמים, שמו אותם על הקערה, זה לא נהיה בשרי, כי זה נת ברנת. דיברנו פעם קודמת. צנון שחתכו בסכין שחתך בבשר, אסור לאוכלו בקותח. הנה, צנון, אסור לאוכלו בקותח, כי הצנון נהיה בשרי. קותח זה מאכל חלבי. ואנה מי לצנון, ואגב, חורפי בלע. אגב חריפותו הוא בולע, אבל קישוט גריר לבי פסקי ואחים. אם כן, מפורש כאן שצנון, אגב חורפי בלע. אומר על זה רש"י במקום. בגמרא לא מבואר כאן כלום. לא מבואר שום דבר, אבל לכאורה בן יומו רק. כמו כל דיני איסור והיתר. אומר על זה רש"י, מקור מספר 3, קישוט מתוקאי, ואינו נבלע בתוכה, אלא השמנונית צף ועומד על מקום החתך. ילקח גריר לבי פסקי, אם זה קישוט, כן, קישוט, אז הוא רק מגרר את מקום החיתוך. גורר מעט בסכין ואחים, ואף בקותח, ואכיל אף בקותח. כך דגים שעלו בקערה, מותר לאוכלם בקותח. כי אמרינן, דאין נותן טעם, הבא מן הממש, אלא נותן טעם, בא מי נותן טעם. זה סתם קערה, מקנחים אותה משומן הקרוש עליה, משום מיוס, בסדר. אבל לסכין, פעמים שהשמנונית קרוש עליו, ואינו ניכר. וכשחותך בצנון, אבי נותן טעם הבא מן הממש. עוד רש"י מסביר למה יש חומרה של סכין שחותך צנון, למה? כי יש לו שמנונית תוך על פניו, ולכן שיש פה ממשות, ושחותכים את הצנון, אז זה נבלע בתוך הצנון. כך אומר רש"י. זה תירוץ ראשון של רש"י. אם אני אבוא לבית של אחד מכם ואני אראה שהסכין תוח שמנונית על פניו, אני נברח, לא אוכל להסכים לאכול, לא מקובל היום, היגיינית, שיש כזה דבר, אבל בזמנם לא היה חומר ניקוי, הניקוי היה במים בלבד, או סבון שלהם, מה שהיה, וכנראה שלא הצליחו לנקות לגמרי, וסתם סכין, אף שניקו אותו עדיין, היה גם קצת חלודה, אולי הברזל היה מחוספס, והיה קשה לנקות אותו לגמרי, ולכן שהוא חתך צנון, אז הצנון בלע, ככה אומר רש"י בתירוץ הראשון. ועוד, משום חורפי בלע תפי מדגים הרותחים, ואגב דוח כדי סכין הפליט סכין ובלע צנון. תירוץ שני, שבגלל החריפות אפילו בלי שיש שמנונית
הוא מפליט את הבלוע בו מחמת החריפות. אם כן, יש ברש"י שני תירוצים. תירוץ ראשון הוא כי יש שנונית. תירוץ שני, גם בלי שנונית, שהחריפות מבליעה. והראשונים נחלקו. דעת הרמב"ן, הרשב"א, הרבה ראשונים סוברים כתירוץ הראשון של רש"י. לא, צריך ביחד. גם יש שומן וגם החריפות מתגאה. השעונית במתוק, מה איפה? רק גרירה, זה לא נבלע כל כך. לא מגיע ב... רק גרירה, קצת. אבל יותר מזה... אמרת לו, הדוחק של הסכין, לא? כן, סליחה, זה ברור. חריפות ודוחק, שני דברים. חריפות לבד לא. חשוב להגיד. הנושא פה זה חריפות עם דוחק. חריפות ודוחק. סליחה. אם כן, לפי דעת התירוץ הראשון, אז כל הדין הזה הוא רק אם יש שומן תוח על פניו, וממילא סכינים נקיות, גם אם חותכים בצל זה לא בעיה. לפי התירוץ השני, והרבה ראשונים סוברים כתירוץ הראשון, זה הרבה יותר נוח, כי יש בו ממשות. אבל יש רש"י הביא תירוץ שני, השולחן ערוך, יש הרבה ראשונים סוברים בתירוץ השני, וכן פסק השולחן ערוך, שאפילו אם הסכין הוא מקונח ונקי, חריפות מפליטה את הבלוע. ככה כתוב בשולחן ערוך. אז הדבר הזה הוא לא מוסכם, זה תלוי בפירוש הסוגיה, מה הטעם? האם בגלל השנונית, או בגלל החריפות עם הדוחק והחריפות מפליטה את הבלוע בתוך הסכין. אז זה כבר יש פה חידוש ראשון שמצאנו, שהוא כמובן לא מוסכם על הראשונים, אבל הגיע לפוסקים שחריף עם דוחק שווה לחם. רק הדוחק או החוד? זה שזה חד, זה לא חשוב? לא, זה כן, זה חודר, זה נדחק. זה שזה חד, אבל אם אני יכול לדחוף עם לחץ גם משהו לא חד לתוך בצל. או לתוך משהו. מה עם מזלג? תוקע את המזלג. טוב, לא יודע עכשיו. גם את הקו שלי המזלג בכוח. כן. טוב, שאלה. בידים. ברוך אתה, חלום שהכל נהיה בדורו. אבל יש פה חידוש נוסף. החידוש הנוסף מהו? החידוש הנוסף הוא גדול מאוד מאוד. הרי יש, נגיד, בסדר, זה חם. זה חם. אבל החם הזה מהו? הוא נת ברנת. הרי אם אני אקח בשר ואני אעשה אותו גריל לא בשר, סליחה, בשר זה לא דוגמה טובה. ניקח פרווה, לחם, נשים אותו על מגש בשרי ואני אצלה אותם ביחד. הלחם הזה, מעיקר הדין, הספרדים אפשר לאכול את זה מתוך חלב. לאשכנזים, כתחילה לא. אבל מעיקר הדין גם האשכנזים מודים, דעת רוב הראשונים, שצלייה, שזה יהיה מותר לאכול את זה. למה? ביארנו פעם קודמת. כי התבנית בלעה מהבשר, והלחם בלעה מהתבנית, וזה עדיין היתרה. ממילא זה נת ברנת זה היתרה. נותן טעם, ונותן טעם, זה היתרה. ואין איסור לשים אותו בתוך החלב. אז אם כן, נכון? ברור. והסכין הזה זה גם נת ברנת. אם הוא מקונח ונקי, אז הסכין בלע מהבשר החם, והוא הפליט בבצל, ועדיין היתרה. אז אם כן, למה זה נאסר על הבצל? למה הוא מבוסר? אם זה היה סכין איסור, יכולתי להבין. כשהסכין איסור הזה הוא נת איסורה, הטעם שלו הוא טעם אסור, ובצל הוא כמו חריף, והוא כמו חם, חריף כמו חם, והבצל נאסר. אבל אם זה בשרי בסך הכל, אז זה כמו כל נת ברנת שאנחנו מקילים בו, אנחנו אומרים נת ברנת זה היתר, אנחנו מקילים. אז למה בחיתוך סכין אנחנו מחמירים? והשולחן הוא חסר, אמר שאסור לאכולו בחלב. מדוע? לפי התירוץ השני. לפי התירוץ השני, השולחן הוא פסק את זה, התירוץ השני. זאת אומרת, יש פה חידוש נוסף. ובאמת, הפרח, הוא טמא על זה. איך אתה פוסק פה התירוץ השני? הרי בנת ברנת, גם בצלי, לא כולם, הרש"ל אסר בצלי נת ברנת. אבל אנחנו אומרים שנת ברנת, גם בצלי מותר לאכול בדיעבד. מי אמר בכלל שזה בגדר של חם? איפה ההלכה הזאת? לא, אני אמרתי, הגמרא אמרה. הגמרא לא אמרה שזה חם. אסור לאכולו בקותח, למה אסור לאכול בקותח? שום חורפי.
חורף הזה, החריפות פועלת כמו חום. היא פועלת יותר מחום. טוב, אז זה מה שאומר, אז זה בסדר גמור. הדברים הם בארתם. כן, אז זה מה שאתה אומר, ואתה אומר את זה, גם השולחן ערוך אומר ככה, אבל הפרח תמה על הדבר הזה. אומר הפרח, איך אפשר להבין שהבצל הזה, החביב, הוא יותר מפליע ומפליט מאשר הצדי. צדי, אם אתה תתיר את זה, נכון? אז בבצל אתה אוסר את זה? אומר על זה הפרח, זה תימה. טוב, אבל הוא באמת הפרח מתיר. הפרח מתיר, וכבר כל פוסק, מי שהוא פוסק, צריך לשמור לא רק את הדעות שנפסקו להלכה. זה לא חוכמה, זה לא פוסק. מי שיודע את הדעות שנפסקו להלכה, הוא לא פוסק. זה אחד שיודע יקוד יוסף, יודע את קיצור שולחן ערוך, זה יהודי טוב. זה לא נקרא. פוסק זה חוכמת הצירופים. יש לו כרטיסים בכיס. הוא זוכר את כולם, את הפרח שלא פסקו כמותו, את הבית מאיר שגם לא פסקו כמותו, והוא מחזיק את כולם בכיסים, הוא שומע את המקרה, ואז הוא מחשבן, כן? אם זה לא שתדחק, הפסד מרובה, אפשר לצרף, אי אפשר לצרף, הוא שולף את הכרטיסים, ככה זה. מי שרוצה מוזמן להיות פוסק, הוא חייב לדעת אומנות הצירוף. זאת האומנות, ודאי באיסור והיתר. אז צריך לזכור, אנחנו צריכים לזכור שהפרח הוא, כן, גדולי הפוסקים, הוא אמר, כל הדין הזה מוזר. אחרי שאתה פסקת בצלי, שמותר לאכול אותו, את הטוסט הזה, ששמת אותו על התבנית הבשרית הנקייה, מותר לאכול אותו בדיעבד, מותר לאכול אותו עם חלב, או לפחות לפי אשכנזים, אם מתערבב, מותר לאכול עם חלב, אז אתה אומר שהבצל הזה אסור לאכול אותו עם, אסור להשתמש בו לחמין, שחתכו אותו בסכין חלבית. לא מבין את זה, אומר הפרח. לא מבין, השולחן ערוך פסק כך. וכן הרמ"א. וכן השח והתז והפוסקים. בסדר? חידוש נוסף. חידוש נוסף, אני אגיד לכם מה שאני רואה מול עיניי, זה סיר עם צ'וט. בשעה 3:30 אחרי צהריים. זה מה שאני רואה. כן? שמתקשרים, כבוד הרב, אל תשאל. אנחנו חתכנו, עשינו חמין, מצוין, בשר והכל טעים, ואז גילינו שהחמין הזה נחתך בסכין חלבית. האם מותר לאכול את החמין? מה? הבצל נחתך בסכין חלבית, הוא שם בחמין הבצל, האם מותר לאכול אותו? חכה רגע אחד. עוד רגע אני אדבר גם על זה. אבל זאת השאלה שהיא מצויה מאוד וקוראת, ואני מתייחס לזה כמו עגונה. צריך להתיר אותה. צריך להתיר אותה העגונה הזאת. אין הרבה זמן. אין הרבה. עגונה, אני לא יכול לכתוב. אם יצטרפו איתי כך וכך רבנים שעושים בעגונה, היית יותר. אבל זה דברים מצויים. באמת, אני הרבה דנתי בעגונה הזאת, ואני אנסה להגיע בסוף למסקנה לגבי זה. בינתיים, אנחנו הבנו שהפרח מעשה, התיר את זה. כי הפרח אומר, זה לא הגיוני שתאסור את זה, הרי זה אפילו תגיד שזה חריף, זה כמו חם, וזה נת ברנת. מה לעשות? השולחן ערוך והרמ"א, אי אפשר לפסוק את השולחן ערוך והרמ"א וכל גדולי האחרונים. הבצל הזה הוא חלבי. חתכו את הסכין חלבי, הוא חלבי. פיצות, חותכים אותו פיצות. בוקר, עשו פיצות. רק, נכון שסכין חלבי זה מיעוט השמישים. נכון, סכין חלבי זה דבר, בסדר. הלאה. שואל יניב, בן יומו לא בן יומו? מה ברור? זה צריך לברר אם זה בן יומו לא בן יומו? פה חומרה שלישית בחריף. בואו נראה את זה בפנים. אומר, נתחיל מהגמרא. אומרת הגמרא מסכת עבודה זרה דף ת' עמוד א', מקור מספר 4. והקורד של חילתית. חילתית זה ירק חריף מיוחד, אל תאכלו אותו. למה? כי אני יודע שבהמות שאוכלות חילתית יש להם נקבים בתוך הקיבה שלהם. אז זה מה שכתוב. אז לכן לא כדאי לאכול את החילתית הזה, אז עושים את זה רפואה, אבל אז לקחת הקורד של חילתית, אסור, לאכול של גוי. מה איתה מה? משום מפסיק לסכין, חותכים את זה בסכין. אף על גב דאמר מה? נותן טעם לפגם מותר, אז לכאורה זה כבר לא בן יומו, אולי יותר מזה, זה גם לא כך מוטעים, הפלטה של הסכין, הבשר, מותר. אגב, חורפי דחילתיתא, מחל ילי
שם נוניתא והבל כנותן טעם לשבח ואסור. כן, מבואר כאן שחילטית, אפילו שהסכין לא בן יומו, היא הופך, כיוון שזה חריף, זה הופך את הטעם הפגום לטעם משובח. כך מבואר כאן. מה? מה זה נחל יעלה של המחליטה? אני יודע. מעורר אותו. כן, מעורר אותו, מחליה. ונותן טעם לשבח. כן, מצינו שחריף הופך נותן טעם לשבח, לפגם לנשבח, מכשיר. לפי זה אומר תוספות במקום מספר 5, אני ככה אקרא ואגיד בעל פה, הוא מתלבט, האם זה דווקא חילטית או כל חריף? יש לו ספק. והספק של תוספות הזה, האם דווקא חילטית או כל חריף, הוא מחלוקת ראשונים. ספר התרומה אמר שגם אם הסכין לא בן יומו, גם כן החריפות של הבצל עושה אותו בן יומו, הופכת אותו להיות בן יומו, אפילו שהסכין לא בן יומו. וכן, הוא הופך אותו להיות לא בן יומו, ולכן גם לא בן יומו אסור. לעומת זאת, הרב רוטנברג אומר, לא נראה לו דבר הזה, אבל למעשה הוא מחמיר, הוא מורה כמו הספר התרומה, אבל זה מאוד שזה לא נראה לו, ויש ראשונים שמקילים, פשוט השולחן ערוך, פה שסתם ואמר רק אם זה בן יומו, אבל אם זה לא בן יומו, לא, ככה פשט דברי השולחן ערוך. לעומת זאת הרמ"א פסק לחומרה שגם אם זה לא בן יומו, אם כן, יש לנו תרשים זרימה, שלום, חתכתי בצל עם סכין חלבית, שאלה ראשונה, בן יומו, לא בן יומו, לא, הפוך, חבל לבזבז אנרגיה. אשכנזי ספרדי, זו השאלה הראשונה. אם ספרדי, אם אשכנזי, מה יכול לעשות? לא בן יומו, בן יומו. גם בדיעבד לא? מה? לכאורה לא, בנייה בשרי. בנייה בשרי. ספרדי, כן? בן יומו, לא בן יומו. כי אם זה לא בן יומו, זה יהיה מותר בדיעבד. כי יש בזה, האם נחמיר, אבל יוצא שלפי דברי לפי דברי הרמ"א, בואו נעקוב כמה חידושים יש פה בסכין שחותך את הבצל הזה. א', שזה למרות שזה נקי, החריף עושה את זה כמו חם. ב', שלמרות שזה נת ברנט, זה רק טעם בלוע, יותר מאשר חום, הוא יותר מחום, הוא נת ברנט, הופך את זה, הוא משביח והופך את זה לטעם טרי. זה ב', ג', לפי דעת הרמ"א בלבד, גם להלכה, גם לפי שולחן ערוך כתחילה. גם לא בן יומו, כאילו בן יומו, וכל זה הפך את הבצל להיות, וסחרי בית מאיר אומר זה גוזמה קצת, הגזמנו פה קצת, ובאמת גם הרמ"א עצמו אומר, אם תמצא עוד צד להתיר, תתיר את זה. אז יש פה הרבה חומרות בדבר הזה. אם יש פה צד להתיר, תתיר את זה. אז אני אולי קצת אעשה איזה סוגריים אחרי שנחזור בצד שלנו, אז מה עושים עם החמין הזה? אני שאלתי את הרב בן צד, שלחתי לו מכתב ארוך, מה הבעיה? בוא נצייר את הציור. חתכת עם סכין חלבי, כן? בוא נגיד בן יומו, או לא בן יומו. נגיד לא בן יומו, אשכנזים, קחת אותו, שמת אותו בתוך הסיר. אם שמת את זה שהסיר היה מלא, אולי זה בטל בשישי. יכול להיות. איך אתה משער? קח את הלהב של הסכין, לא יותר. תחשוב, האם יש, בדרך כלל, אם זה סיר מכובד, לא, כי אין בבצל יותר מאשר להב הסכין. אין יש מאין, זה רק הקדוש ברוך הוא עושה. אז להגיד שכל הלהב של הסכין מלא בבשר, לא יכול להיות שהבצל לא יכול להיות יותר, חתכת 16 בצלים, אין שם יותר מאשר להב הסכין. זה די נטילה אמרנו. נטילה וחתכת כזה קצוץ, קצצת אותו. פיתחת אותו, אז זהו, אני חושב ככה, זה נראה לי מהספרדים הביאו את הבצל הזה, זה הכל מזימה ספרדית, לא... אשכנזים אכלו תמיד טפל, לא אכלו כזה חריף ומטובל. טוב, אם כן... כל הבצל? לא, כל הבצל נאסר, אבל כמה חלב יש בבצל הזה? זה נכון שצריך לבדוק באמת האם הסכין היא חלבית, זה עוד דבר, אבל... כמה בצל יש, כמה... למה 2 סנטימטר מכל צד? זה לכתחילה, כדי שיהיה מותר לאכול. אבל בסך הכל, אשכנזים עושים את כל הבצל לכתחילה. אבל גם זה, לא יכול להיות שיש יותר כמות בשר, בחלב, מאשר עובי הסכין שחתך את הבצל. לכן אתה צריך לשער אם יש 60 כדי לעובי הסכין. בדרך כלל זה עובר.
בדרך כלל זה סכין דק, עובר, לא... יש 60 כנגדו, אם זה תפשיל מכובד. אם זה לא מכובד, אני כוחו, זה לא רק תפריע לי, אל תציק לי, אז תסתדר לבד. אם תפשיל מכובד, אז זה בדרך כלל נותן ב-60. אבל הבעיה היא, וזה נראה לי, זה ממש הקטרוג של השטן הדבר הזה, שלא עושים ככה, לא זורקים בצל לתוך הסיר, מה פתאום, חותכים, שמים קצת שמן, מערבבים. עכשיו, מה הבעיה? הבעיה היא שעכשיו צריך לשער את הכמות החלב לעומת הבצל והשמן. וזה, כי הרי, זהו, וזה בדרך כלל מה? אין 60. אחרי זה אתה שהופך לתוך זה מים, פוחי אדמה, בשר וכו' וכו' וכו'. אתה כבר לא צריך 60 כנגד העובי של הסכין. אתה צריך 60 כנגד השמן וכל הבצל. כי כחתיכה עצמה נעשית נבלה, היא כולה נהיית טרפה, והיא טרפה את כל המערכת כולה, נכון? אז אם כן, וזה קשה מאוד להתיר את זה. אז לכאורה, מה נעשה לאחותינו? הסיר החמין החשוב הזה, כן? אין מה לעשות, לא יודע אם מותר את ספרדים, זה לא בניומו, לא יודע אם זה כל כך ראוי. מה? הרב יצא אמר שזה נכון. חשבנתי את זה מלא פעמים, ניסיתי למצוא פתח לעגונה הזאת, לא מצאתי, אז לכאורה, זה אסור. יש איזה פתח מסוים, יש פתח מסוים בבית מאיר. הבית מאיר אומר, זה יותר מדי חומרות, והוא אומר, יש שיטת ראשונים שאומרת, רק בצל, רק צנון, בצל לא. צנון, חלטית וסלק, זה. לא יותר מזה. מה שכתוב בגמרא לא אין. אז אפשר לצרף את זה, ואז נתתי. טוב, בכל זאת. אני לא ידעתי, נכון, זה קצת מוזר. אז אני לא ידעתי, לא, זה כאילו, זה סגולת הצנון, לא משהו שקשור לכמות החריפות. אני לא ידעתי, אבל אני פגשתי את זה בברית מילה, של גיסי, את רב אושר וייס. אני שאלתי אותו את השאלה על זה, הוא אמר, אפשר להתיר על פי המהר"ל דיסקין. זהו, זה נגמרה השיחה, לא זוכר בדיוק למה נפסק הדיבור בינינו. נשארתי עם חידה, איזה מהר"ל דיסקין מדובר, לא, שנים חיפשתי אותו את המהר"ל דיסקין הזה בשביל למצוא, כן? אז אני בסוף, מה? זה גם אפשר, זה נכון. אז חיפשתי את המהר"ל דיסקין, בסוף מצאתי אותו, שו"ת מהר"ל דיסקין, סימן ד' אומר, שאם מדובר עם רוטב, אז הרוטב הוא בעצם, הוא מהווה איזה הפסק בין הבצל לבין הסיר, ועל פי זה הוא אומר שזה נץ נוסף, עוד טעם נוסף, בצירוף שזה כזאת חומרה גדולה, כל העסק הזה, אז על פי זה הוא מתיר, ככה מופיע במהר"ל דיסקין, ואשרי הרב שזוכר את מהר"ל דיסקין סימן ד', אבל לא מופיע בפסקים הרגילים, ולכן נראה שיש מקום להתיר את הסיר, במקום הצורך להתיר, בצירוף המהר"ל דיסקין הזה, פלוס הבית מאיר שאמר שזה חומרה יותר תא, ולא לשכוח את הפרח, כן, אמרנו שאסור לשכוח את הפרח, מי שרוצה חייב לזכור את הפרח, שבכלל חלק על כל הדין הזה, ואמר שהוא לא הגיוני בעלי. כך הוא אמר. אגב, המהר"ל דיסקין היה רב, דיברתי פעם קודמת, אתה זוכר, פעם דיברתי המהר"ל דיסקין, היה רב של בריסק, הגיע לארץ, ועזב את כל, לא הסכים יותר להיות רב, ישב ולמד, במקום שלמדו איתו, הרבה שנים בירושלים, והוא העמיד את הקנאות בירושלים, קנאות בירושלים, בתקיפות, היה אדם קדוש מאוד, היה יראה גדולה ממנו, יראה מעבר לחריפות ההלכתית, אישיותית, היה אישיות שהיה מורה גדול ממנה, יראה גדולה, ובאותו זמן היה רב שמואל סלנט היה רבה של ירושלים, אותו זמן ועוד הרבה זמנים, הרבה שנים הוא היה רב של ירושלים, כידוע רב שמואל סלנט, הוא היה בליטא צעיר, היה חתן של רב זונדר, רב זונדר מסלנט, רב זונדר מסלנט, מבחירי תלמידי רב חיים וולוז'ין, מהגדול תלמידי רב חיים וולוז'ין, ואמרו לו שמה שהוא לא יחיה הרבה שנים. הרופאים אמרו לו, יש לו בעיית ריאות, אין לו סיכוי להאריך ימים, הוא לא יחיה. ואם הוא רוצה לחיות, הוא חייב לעבור לאקלים אחר, אז כולי היי ואולי. אמרו לו, נתיח למצרים, שם. הוא אמר, מצרים אני יודע איפה ללכת, עלה לארץ, בגיל צעיר, ובשלב מסוים מונה רב רשמי של ירושלים, והיה פה רב המון שנים, וכידוע, בשלב מסוים הוא הרגיש שהוא הזדקן, אז הוא הזמין את האדרת כדי שהיה צעיר ממנו שיחליף אותו, שיהיה איתו ביחד.
כי הוא מרגיש שהוא לא מסוגל להרים את המשימה, האדרת נפטר והוא נשאר. הביאו את רב חיים ברלין. קיצור, הוא הרבה רבנים צעירים שבא להחליף אותו, הם עברו והוא נשאר, והיה ידוע מאוד בעוצם פיקחותו. הוא היה פיקח עצום, כל מיני סיפורים, ככה, לא דווקא בדברי תורה, אלא במילי דאנמה גם, שפיקחות מיוחדת מאוד מאוד. אז בזמנו, הוא היה דעתו מעורבת עם הבריות, לעומת זאת, המרי דיסקין היה תקיף, אז הוא אמר שזה לא חוכמה בכלל. שאם היו ממנים את המרי דיסקין להיות רב, ואני הייתי הולך לישיבה, הייתם רואים שאני הייתי מוציא חומרות והידורים וכאלה, והוא היה מוצא דרכים להתיר פה, דרכים להתיר שם וכו' וכו'. זה התפקיד גורם, ככה הוא אמר. כל זה אני מגן על עצמי פשוט, זה הכל, מגן על עצמי שאני... היו באמת גדולי ישראל שאמרו להגיד חזון איש, זה שגדול העולם. גדול העולם. היה מורה הוראה בכל התורה כולה, בהלכות טהרות, קורבנות, אין הרבה דברים כאלה. אמרו, הוא לא היה רב. מי שלא היה רב, זה בעיה. הוא לא התחכך עם השאלות, כן? עם התביעה, יש שהעירו ככה, כן? כשמי שהוא רב, אז הוא... כן? הוא פוגש את המציאות ומתחדשים חידושי תורה מיוחדים כמו האסיר שלנו לגבי החמין, אז כך גם הדבר. טוב, נחזור להלכות שלנו. אתם כבר שאלתם האם דווקא, מה זה חריף? מה נחשב חריף? אז תראו שהשולחן ערוך אומר, יש פה עוד מקצר, השולחן ערוך אומר במקום מספר 7, אם חתך בו שומים ובצלים וקרישים וכיוצא בהם מדברים החריפים ופירות חמוצים ודגים מלוכים מאוד כנראה, דינם שווה לחתך בו צנון. כן, הוא אומר גם פירות חמוצים. פשט השולחן ערוך, תפוח חמוץ נחשב חריף. חתכת תפוח חמוץ, אשכולית, חריף. תפוח חמוץ, חריף. ככה אומר השולחן ערוך. התז מביא כאן, בתורת חתקת לסמך א' כתב בשם איסור והיתר, זה תפוחים חמוצים לא מקרה דבר חריף. ונראה במקום הפסד, יש לסמוך על זה. מחלוקת היא כנראה בדבר, האם דבר חריף, יש שלוש שיטות. שיטה אחת אומרת, רק חלטית, צנון וסלק, זהו זה. חלטית וסלק, לא יותר מזה. טוב, זו שיטה... דגים מלוכים הם לא רכים, ואז זה לא דוחקה? דגים מלוכים זה לא ממש... זה לא רך, ואז זה לא יהיה דוחקה? לא, זה כאלה, לא יודע אם זה ככה. הלאה. שיטה השנייה אומרת, חריף זה משהו שאי אפשר לאכול סתם. אי אפשר לאכול סתם, ככה אי אפשר לאכול סתם. סלק שלה? כן, רגע. חריף זה דבר שאי אפשר לאכול ככה סתם. אי אפשר. זה חריף. בצל, אפשר לאכול כמו תפוח? לא. יש כאלה שאוכלים את זה, אבל זה לא אוכלים ככה. לא אוכלים ככה, לא. בין חריף, שום... כן, לא אוכלים ככה. לא אוכלים ככה חי. לא אוכלים חי. דברים שלא, אין דרך לאכול אותם הרבה חי. זה נקרא חריף. זה יהיה המדד. מלפפון חמוץ, לא חריף, תפוח לא חריף. ויש אומרים כל דבר שיש בו חריפות, אפילו שאוכלים אותו כמו שהוא כמו מלפפון חמוץ, חמיצות או חריפות, לא חמיצות, חמיצות, חריפות, או מליחות קיצונית, כל אלה ייחשבו בכלל חריף. יש בזה שלוש שיטות בדבר, והוויכוח שלהם הוא סביב הסלק. יש אומרים, תראה, סלק אפשר לאכול אותו כמו שהוא, ובכל זאת זה נשאר חריף. אז אני לא יודע מה להגיד, הסלק בכלל לא חריף כלום. הוא לא חריף בכלל. צריך להגיד שזה סלק אחר. צריך להגיד שזה סלק אחר. זה סילקה, זה הבצל הזה. זהו, זה הסלק הזה. בכל זאת, כיוון שאוכלים אותו, כנראה שאי אפשר לאכול אותו כמו שהוא, אז מסלק רצו להוכיח שגם מלפפון חמוץ. יש אמרו לו, סלק זה משהו מיוחד, ואין לדמות זה לזה, ולא מחמת החריפות שלו, מחמת תכונות אחרות שבו. אם כן, למעשה זה מחלוקת ראשונים. מה הדין בדבר הזה? הדין הוא שלכתחילה מקפידים, ובדיעבד לא אוסרים את זה, לא אוסרים מלפפון חמוץ, תפוחים חמוצים וכו', לא אוסרים אותם, לא מגדירים אותם כבשרים או חלבים, מחמת החיתוך, כך כתבו האחרונים. איפה כתוב סלק בגמרא? כן, סילקה זה כתוב בגמרא. פה כתוב לנו בגמרא הראשונה. שולחן ערוך אחרי מקום מספר... מקור 2 צנון, מקור 4 חיטית. איפה? באותו עמוד. שולחן ערוך צנון סילקה זה מקורו בגמרא. מקורו בגמרא. יש... חוכמת אדם, אומר חוכמת אדם, מקום מספר 10.
ונראה לי דאם חתך עליו הרינג ואוג רכס חמוצים, אפילו דיעבד אסור. ותוך כדי סכינה וחורפה דמליח מפליט מן הכלי על כל פנים במקום החתך. ואף ששמעתי שמקילים בזה, שאומרים את זה לא אהב את דוחקה, לא נראה לי כלל. אומר החומת אדם, לא רק שהסכין הוא בשרי וחתכת את הבצל הוא נהיה בשרי, אלא גם עם הקרש, עם הקרש הוא בשרי, או הצלחת היא בשרית, ואתה חתכת על הצלחת, אז הדוחק של החיתוך הוא הופך את הבצל להיות כדוגמת הצלחת. ופה אם כן התקלה מצויה, אתה חותך בצל על הצלחת חלבית עם סכין בשרי, הבצל הזה מה הוא נהיה? טרף, כי הסכין מפליט את הטעם שלו בתוך כדי סכינה, הצלחת, בלי בישול, והבצל הזה נהיה בצל אסור, בצל אסור, ככה אומר חוכמת אדם. מי חולק עליו? ספר ישוע. אני לא יודע מי זה ספר ישוע, אבל יש ספר שקוראים לו ההלכה ספר ישוע, והשם הוא מאוד מיוחד, הוא כבר לקוח מהתנ"ך, והוא חולק על חוכמת אדם, והוא אומר שזה מותר, שלא נאמר דוח כאלה בסכין ולא בצלחת. למעשה מקפידים על זה. ראיתי שבדיעבד בשם הרב אליושי והרב ווזנר, זכרם לברכה, שבדיעבד לא אוסרים מחמת הצלחת או הקרש. בכלל הדברים אנחנו לומדים שהאדם צריך שיהיה לו סכינים, פרווה, כמו שאמרנו, יש אדום זה בשרי, כחול חלבי, ירוק פרווה. אפשר להתווכח על הצבעים, אבל בקיצור צריך, כי למה? כי חיתוך בצל הופך אותו להיות או בשרי או וכולי, ולכן בדיעבד תמיד צריך לשאול, כי באמת כמו שכבר יהיו, מי אמר שהסכין הוא חלבי בכלל? לא תמיד הסכין נושב חלבי, לפעמים זה רק מיעוט השמישו, אולי אפשר להקל מחמת מיעוט השמישו, לא מצאו כל כך סכינים חלביים שחותכים חם. לרוב סכיני מריחה, סכינים ירקות, זה לא נהיה, האם בזה חותכים גם פשטידה? יכול להיות, אז בגלל זה אסור את זה, אז אולי זה רק מיעוט, יש לדון, לכן בדיעבד כדאי לברר ולשאול. שאלה לי אליכם, אני חתכתי בצל, סכין בשרי, לקחתי אותו, שמתי אותו בתוך המיקסר, המיקסר והבלנדר, כן, שחותך, פרווה, הפעלתי, כן. האם הבלנדר הזה נהיה בשרי? שהרי הסכין נהיה בשרי, הבצל נהיה בשרי בגלל הסכין, והבצל נכנס לתוך הבלנדר, הבלנדר הזה, האם הוא נהיה בשרי? נותן דם, סליחה, אבל זה חריף. 3 נותן דם. זה חריף. חריף אמרנו שזה משפיע. 3 נותן דם. אז זה חבל שהלכת ללמוד בישיבה, יותר שנים, כיוונת לדעת גדולים, כן? זה מחלוקת. מגן אברהם אומר שזה נהיה בשרי. ככה אומר מגן אברהם, אבל החוות דעת, רבי עקיבא איגר והרבה אחרונים אומרים עד כאן. עוד נותן טעם אחד, זה לא יותר מדי בשבילנו, וחלקו על מגן אברהם, למרות שמבחינת הפסיקה לחלוק על מגן אברהם זה לא פשוט בכלל, מגן אברהם נחשב מבחירי הפוסקים, ובכל זאת, כנראה שהרבים האחרונים, ולכן בדיעבד מקלים בזה, יכול להיות גם מצב כזה שיש לך נגיד סיר פרווה, חתכו בסכין בשרי ובישלו חריף בתוך הסיר. חריף אמרנו עושה לשבח. אז האם בזה הוא גם הוא הופך את הסיר לבשרי? בדיעבד תשובה היא לא, מחמת שזה נת נוסף, עוד טעם נוסף, והטעם הזה הוא טעם של היתרה, ולכן במקרה כזה, אני מקווה שהחזקתם ראש, קצת מסובך, היו דברים שחסכתי מכם, כל מיני קושיות ותירוצים שכתובים לי בדף פה, ואני ויתרתי לכם, אז מי שרוצה להשלים, שיהיה לנו שבת שלום וכל טוב.